ובינתיים השדה ושמיים כוכב שביט שנפל. אנלוגי כן כן ודיגיטלי כן כן, אבל כותב בינתיים השדה ושמיים כוכב שביט שנפל. אנשים דופקים בפטיש ועל בסיס לא פורמלי בפנים, היא אמרה לי אוי כמה שאתה רגיש. תראה תראה איזה פלח הרקים כאלה, איך עשו אותם ככה הוא אמר. אבל אני על אופניים גלגלים נשמיים, מקובל עליי ולא מיותר. ושתיים הייתי בין שנתיים שזה עשר לחלק לחמש. כן, בחור מונוליטי בעולם פוליטי, בעולם שכולו מאומה. כשתשים המירשי מצייר קולאז'ים ואוחז לי באימא אדמה. שמצייר כאן